לא בקשר עין על השופטים, כרגע לא בקשר עין סמך ודאי. אנחנו במלחמה, במלחמה עצימה נגד הטרור בכמה חזיתות. ראשית אני רוצה לשלוח תנחומים למשפחות הנרצחים, וכמובן איחולי החלמה לפצועים. כשאני אומר שאנחנו במלחמה עצימה בכמה חזיתות, יש לנו כמובן הצלחות אדירות נגד משטרי הטרור, נגד ארגוני הטרור, אבל המלחמה נמשכת גם ברצועת עזה, שבה נחריב את החמאס, כפי שהבטחנו, ונשחרר את חטופינו, כל חטופינו, ולצערנו גם בירושלים. ביהודה ושומרון פעלנו בתקיפות רבה מאוד. השב"כ וצה"ל סיכלו מאות, וגם משטרת ישראל, סיכלו מאות פיגועים. אבל לצערנו לא בבוקר הזה.